ליינר, למה אנחנו צריכים אותו בטיול? בטרקים בין בקתות, במיוחד באלפים, מאז תקופת הקורונה, מרבית מקומות הלינה בהם אנחנו ישנים, דורשים שימוש בליינר. הליינר הוא מעין ציפית, שרוול דק, אליו אנחנו נכנסים, מתכסים והולכים איתו לישון. ולמה אנחנו צריכים אותו? תחשבו שהבקתות האלה מקבלות עשרות מטיילים מדי יום. הן לא מחליפות מצעים, הן לא יכולות אפילו להספיק לעשות את זה. ולכן הליינר הוא מעין פריט היגיינה כזה, שגם שומר עלינו מפני סמיכה שמישהו אחר ישן בלילה לפני כן, וגם עבור זה שיבוא אחרינו. ולכן חשוב שיהיה לכם כזה. ויש הרבה סוגים בשוק, מ-70 שקלים ועד 400 שקלים. כל ליינר יכול להיות עשוי מחומרים יותר אלסטיים, מנטפי זהה. בתכלס, הפשוט ביותר די עושה את העבודה. איך זה בדיוק עובד? בואו תראו. בדרך כלל, כשנגיע לבקתה, בזמן שמתארגנים ורגע לפני ארוחת הערב, זה גם הזמן בו נלך לבחור את המיטה בה אנחנו ישנים. נשים אותו על המיטה, ככה גם נסמן שמישהו כבר ישן במיטה הזאת, ככה הוא יהיה גם מוכן, ולא נצטרך באמצע הלילה להתעסק עם זה. יש ליינרים היום, וזה איזשהו טיפ קטן, לחפש את הליינר שיש לו פה ביטנה קטנה, ואז אני יכול לקחת את הכרית שאני מקבל, ולהכניס אותה לתוך הביטנה, ואז גם הכרית עצמה, אני ישן על הליינר שלי, וזה נורא נוח. הולכים לישון, לא, נכנסים לליינר, נורא פשוט. נכנס לליינר בצורה הזאת, נורא נחמד, להתראות. ואז אני לוקח את השמיכה של הבקתה עצמה, וכך למעשה הליינר נמצא ביני לבין השמיכה. היום ככה מטיילים בבקתות באלפים, ולכן צריך ליינר. להתראות.